אבא שלי היה לוקח אותנו, את הילדים שמצליחים, יודעים ללכת, הליכות של מטיבי לכת. אז היינו הולכים לטיולים בהרים, עבדיות, ואני ממש זוכרת את הטיפוס על מצוק בעין גדי, והשינה שם בשקי שינה, 3 ילדים קטנים עם אבא אמריקאי, עם המפות המנוילנות האלה, משהו ככה בחמימות של האדמה, בעייפות אחרי המאמץ, בקשר הקרוב והאחר הזה, עם הטבע, עם השמיים, עם אבא, עם אחים. שלום, אני טלי אשר, ואתם על מי רוצה נס, פודקאסט שנועד להכיר לכם מקרוב את החיים לצד התמודדות נפשית. לא תשמעו כאן נתונים סטטיסטיים, לא נחכה לשערורייה תקשורתית שתעלה את הנושא לכותרות ליומיים-3. אנחנו כאן באופן קבוע, נכנסים ליומיום, לחדרי חדרים, ובעיקר לחדרי הלב. בגיל 2 שבועות אפשר היה להבחין בכך שרות חולה באופן אחר, שאין זו שפעת רגילה או צינון, מדובר היה בסיסטיק פיברוזיס. בגיל 11.5 רות נפטרה, כשהיא משאירה אחריה גם כאב עמוק וגעגוע, וגם לימוד והכרה בכוחן של חיות ושל חמלה. את אמה של רות, רחל אתון, הכרתי לפני 12 שנה, וזו אחת המתנות הגדולות בחיי. על הקשר בין מוזיקה לרפואה, על כוחו של מבט לעבר השמיים, ועל היכולת האנושית להיות תפילה, תשמעו מיד. היי רחל, מה הקשר שלך לעולם ההתמודדויות הנפשיות? הדבר הראשון שעולה לי זה שאני, דרך התמודדויות הגוף, דרך התמודדות עם מחלה קשה, פיזית, פגשתי את המחירים ואת העולם הנפשי השלם שאי אפשר להפריד בינו ובין אדם שמתמודד עם סרטן או CF או איזשהו אפילו זקנה. ואז כל ההתמודדות הנפשית והמשבר הנפשי שמתרחש כשאנחנו מתמודדים עם מחלה ועם אובדן, הוא מאוד חריף וקרוב אליי בחיים שלי. וגם פגשתי במשפחה, זאת אומרת במשפחה, בהתמודדות שלנו עם מחלה של ה-CF, זה היה דבר אחד, אבל גם היה מוות מאובדנות של קרוב משפחה מאוד קרוב. ואז כותר הפצצה, לאן זה מגיע, ועל מי זה משפיע, ואיך משפיע, זה שינה אותנו. אותנו, את המשפחה. כן. ואז הזכרת פעמיים את ה-CF, שזה כמו עוד, זה נראה לי כמו עוד דמות במשפחה, ה-CF. מתי הסיסטיק פיברוזיס נכנסה לחייכם? לפני הרבה מאוד שנים, הייתי בת 25, זה ממש בת 63, כשלא ידענו שאנחנו נשאים של מחלה גנטית רצסיבית, ואז הבת השנייה שלנו, רות, נולדה בריאה וחשבנו, אבל אחרי 2 שבועות התחילה להיות מצוננת, משתעלת, דברים מהסוג הזה, ואז טופלנו על ידי רופאי ילדים בקהילה, עד שהמצב מאוד החמיר, והיינו צריכים ללכת לאשפוז, ועוד לא ידעו ולא הבינו מה זה. זה היה אשפוז ארוך, שבסופו, אחרי 2 חודשים, הסתבר שזה CF, שזאת מחלה תורשתית,
ושההתמודדות היא ככה סוערת מאוד, הייתה גם המוטציה הכי קשה ב-CF, והיו שנים סוערות של הרבה אשפוזים, הרבה טיפולים, השתלת ריאות, עד שהיא נפטרה בגיל 11.5, בבית, במיטה שלה, בידיים שלי. בידיים שלך? כן, כן. רגע הפטירה היה כשאת אוחזת בה. כן, ראינו יחד סרט. אני ראיתי, היא הייתה כבר... אבל כן, היה משהו רך וחם וקרוב. ובאמת אני יכולה להגיד שבכלל התקופה הזאת של הסוף יצרה בי שינוי אולי הכי חזק בחיים. אבל באמת החוויה של טרנספורמציה. זאת אומרת, זה להיות לגמרי באהבה גדולה, בשלמות גדולה, ומצד שני, בהרפאיה של משהו שאני צריכה להסכים לו, וזה שינה בי הרבה. כלומר, זו מין תנועה כזו, שכל עוד יש מחלה פעילה, אז זאת אנרגיה או מאמץ לעשות הכל, או כמה שיותר, ועוד נדבר על זה, של עשייה, משהו פעלתני מאוד, ומה שאני שומעת שאת אומרת, זה שלב של עכשיו זו התמסרות ליש, מתוך ידיעה שיש בעצם את הרגעים האלה ואין בלתם. כן. של נוכחות זה בעצם מנקה רעשי רקע של כל המעטפת התפעולית. מאוד מאוד, ממש כך. זאת אומרת, זה מין, זה הפך להיות מקום עגול, רחם. פשוט רחם של להיוולד לצד השני של העולם, של החיים. מאוד מאוד, ברגע שהייתה הבנה שזאת הליכה, שזהו, זאת אומרת שאין יותר מה לעשות מבחינה, מה שנקרא בשפה המקצועית קורטיבית, זאת אומרת אין טיפול של ריפוי. אז עוברים לשפה הפליאטיבית של המעטפת, של הסמיכה, אבל זה היה מאוד מאוד מיוחד לעשות את זה בבית, ובאמת לבחור, אז לבחור מי נכנס ומי לא, מה הפעילות שעושים, ושם נוצר קשב חדש. זאת אומרת, ממש למדתי להקשיב לעוד רבדים של המציאות, עוד רבדים של החיים ושל האינסוף. זה ממש באמת זמן מכונן. זו תמונה מחמירת לב, רחל, ואני אגיד, אני מכירה אותך תריסר שנים. כן. ואני מכירה את הסיפור, ברור, כן? יש לנו קילומטראז' נאה של שיחות ושל עשייה משותפת לשמחתי, זכות גדולה בשבילי. אבל כאן יש משהו ממש, אני פתאום מרגישה שהגעתי רגע למקור, לרגע ההיווצרות הזה. בהפוך על הפוך, נהייתה בי איזושהי אהבת חיים מאוד מאוד חזקה, של כמו איזושהי תפיסה של וואו, זה קורה עכשיו, וזה לא יהיה יותר, אז כל רגע הוא כל כך משמעותי, וזה כזה להחזיק, to cherish, לא יודעת, לנצור, להעריך, להוקיר. מאוד מאוד חזק זה נהיה. הדבר השני, זה התחלתי לחפש, נהיה לי אומץ. והתחלתי לחפש אנשים שמוכנים להסתכל ישר במוות. ולהיות בעין הזה. והרגשתי שזה אולי מה שנולד בי
ברגעים האלה, בזמן הזה, זה האלף בית של השפה הזאת. זאת אומרת, יש לזה שפה, יש דיבור שצריך לדבר אותו, יש שקט שצריך להקשיב בו, יש מנח גוף שצריך להיות בו. והחברה שלנו כל כך רועשת באמת, וכל כך רצה אחרי השליטה, ופתאום זה רגע שאנחנו ממש פיזית, אני צריכה להרפות כי משהו יותר גדול ממני קורה. אז איך להכניס את הנשגב הזה, את היותר גדול ממני, ליום יום, כל הזמן, לא מתוך פחד, לא מתוך פחד שאוי ובוי עכשיו יבואו ויקחו לי. או שיש אלוהים גדול שקובע ואני קטנה ולא יכולה, אלא משהו ככה של להרחיב את זה שאני עושה הכי טוב שאני יכולה ומשחררת, והתוצאות הן לא עליי, ואני קשורה למשהו יותר גדול ממני, ולכן יש לי אחריות להכניס את זה לתוך היום-יום, להכניס את זה לבריאות, למערכת, להכניס את זה למערכת חינוך, להכניס את זה לסדר יום. אז אני לוקחת רגע אחורה בעמדה שלך כאם, שמלווה את רות. בעצם זה נשמע שהיו שתי תנועות שהתקיימו בו זמנית. אחת חותרת לשיפור, לשינוי, מה שהגדרנו קודם, הפעלתנות נגיד, הטיפולית. והשנייה היא גם קבלה של עומק המחלה, תוחלת החיים שמדברים עליה, הסימנים שהמחלה נותנת ברות לאורך הזמן. אז זו נשמעת התנהלות בין שתי התנועות האלה בו זמנית. נכון, נכון, ממש כך. כי באמת הייתי ידועה בתור האמא שתלך ותביא את פרח לב הזהב מכל הגאיות וההרים שצריך לעבור, ותוריד אבנים מהירח. אין משהו שאפשר היה לעשות ולא עשית. כן. ובאמת זה היה גם עם עזרה של אנשים, אבל זה היה ברור שאני לביאה לוחמת רוצה להציל. והאמת היא שזה משהו שאני כותבת עליו בזכותך. על הרגע הזה אני זוכרת רגעים של להרפות פתאום. אני זוכרת אותי נוסעת בירידה מהר הצופים באוניברסיטה. בשנה האחרונה של רות התחלתי ללמוד בתור איזשהו צורך שלי לקבל משאב שמאפשר לי שפיות בתוך כל הכאוס. ופתאום אני זוכרת אותי נוהגת ובוכה, בוכה, בוכה, ופתאום משהו בי מבין, אני זוכרת את הידיים שלי נפרסות ואומרת, זהו, זה קורה. ואז משהו, זה באמת שער אחר נפתח למקום של, אוקיי, אני מתמסרת. כן. אני בוכה, אני מתמסרת, אני לא רוצה להיפרד מהבת שלי, אבל זה קורה. ואז אני אעשה את זה הכי טוב שיכול להיות, ולכן אני צריכה שם ללמוד את השפה. ולאסוף את האותיות, ולאסוף את היצורים, ולהבין מה עכשיו נדרש ממני. ושם נכנסה באמת ההוויה הזאת של השקט, של המוזיקה, של היצירה, של הכתיבה שרות כתבה עוד קודם, אבל זה ככה היה מין, פתאום להכל היה, אני חושבת, טעם של שבת. כאילו, זה משהו מעין עולם הבא. ביום יום, בסוף הזה. ואני גם חושבת, אם את עוברת להוויה של טעם של שבת, אז יש גם משהו של כמו יקום מקביל, כלומר יש את החיים, גם רות לא בת יחידה, ויש עוד דברים, אבל לצד ימי ראשון ושני ושלישי ורביעי, יש שבת, שהיא מתקיימת. ובעצם השפה הזו שחיפשת לדעתי את גם כותבת את השפה הזו, כן, את אליעזר בן יהודה של השפה הזו. השפה הזו מאפשרת לקיים את השבת
במקביל לימי החול. כן. לתפקוד הכללי. ממש ככה, זה מין, וזה מצבים הזויים, כי השארתי בגלל זה את כל היומנים, ואת כל היומנים המעשיים, והיומנים הרגשיים, האישיים שלי, מהתקופה הזאת, ואני יכולה להסתכל ולראות גם את המדדים, את הלחץ דם, סטורציה, סייקלוספורין, כל התרופות שהיה צריך לקחת, ואת הטלפונים שצריך להתקשר לכל אנשים, ואז אני נזכרת במעשיות הזאת, מי אוסף, איך הולכים, לאן, מתי התור, וצד אחר של באמת יקום מקביל, של וואו, אלה רגעים של אפשר לקרוא להם קדושה, אפשר לומר אהבה עמוקה, אפשר לומר גם צער אינסופי, ואני נמצאת בו זמנית במקומות האלה. זה מאוד מעניין, רחל, כי אני חושבת, הרבה פעמים אנחנו רגילים לדבר על תפקידים. תפקידים בקבוצה, תפקידים במשפחה, נגיד כשמלווים קרוב משפחה שמתמודד עם פציעה או מחלה, אז יש מי שיותר אחראי על לטפל בלוגיסטיקה, ולתאם איך להביא מיטה מיוחדת מיד שרה. ומישהו אחר יותר אחראי על להביא את הנכדים, או לעזור, לקיים שיחות רגשיות. את מתארת משהו שבעצם בתוך כל אחד ואחת נמצאים כל התפקידים האלה. כשאנחנו נדרשים למשימה גדולה של ליווי אדם אחר, בהתמודדות כזאת, באיזושהי מצוקה שהיא גם רגשית וגם פיזית, אז אנחנו מפעילות גם את הצד המאוד מאוד אקטיבי, ומוציא לפועל, ונלחם עם ההיתרים לתרופה כזו או אחרת, וגם עם ההיבטים שהם קשורים לשפה שאת מדברת עליה, של להסתכל לסכנה או למוות ישירות בעיניים, לדבר רגע על הכאב, לדבר על געגוע שכבר אפשר להתחיל לראות אותו. אז זה בעצם מין, זה לא או להיות טיפוס כזה, או להיות טיפוס כזה. אנחנו נדרשות למשהו כזה שהוא יותר שלם. יכול להיות שיש נטיית לב, או נטיות טבעיות, או כישורים שיותר מתאימים לצד הזה במנעד, או לצד האחר. אבל את מביאה איזו חוויה שזה לא או, זה לא סותר. אני יכולה להיות בשתי ההוויות האלה, אני אפילו צריכה לפתח את היכולת לתמרן בין שתי ההוויות האלה. כן, כן. אני מרגישה ממש שהגם וגם הזה הוא הכרח, כדאי שהוא יהיה, כדי שהחוויה תהיה כולית, כדי שאני אהיה בנוכחות מלאה כל ההוויה שלי, ואז אני גם עכשיו נאמר, בשנים אחרי, בניסיון שלי לעזור לאנשים שמתמודדים עם משברים כאלה, אז אני אראה איך מאוד מהר אנחנו יכולים להיות מוסכים לטובת כל הלוגיסטיקה. זאת אומרת, ואתה יכול לבקר, מישהו יכול לבקר את אבא שלו, את אמא שלה, או את הילד, ולהיות עסוקים בכרית שהיא ליישר אותה, ומה הרופא אמר, ובואי נלך להביא באמת את ההליכון, ורגע, בואו תהיו. זאת אומרת, בואו נרוויח מהזמן הזה ביחד, ונשאל את עצמנו מה אנחנו מרגישים, ומה אנחנו רוצים, ומה משמעותי כאן עכשיו, כי זה יקר. והבריחה לפעמים לטכני הזאת, אז זה יוצר חוויה של פספוס, זה יוצר חוויה של החמצה, וואו, לא הייתי שם בעצם. עכשיו זה נורמלי, שאנחנו גם נרצה לברוח ולהיות בדואינג הזה. אבל טוב שיש מישהו שמזכיר לנו ושואל, ומה שלומך? או מה קורה עכשיו? אני זוכרת שסיפרת נדמה לי, כשרות הייתה בת 8.5, נסעתם להשתלת ריאות בארצות הברית, משהו שהיה כרוך כן. זה היה פרויקט בפני עצמו. $1,000,000 בגיוס המונים. כן. זהו, גם בהיבטים האלה פרויקט גדול, וגם נדמה לי, למיטב זיכרוני, שאת לא כולם צידדו במהלך הזה. נכון. אז זה גם דורש אנרגיה, כן? לעשות איזה מהלך כזה כל כך דרמטי, שכרוך במשאבים ואנרגיה, לא נתנו לכם לטפח תקוות שזה גם יצליח, כן?
אבל מה שרציתי להתייחס עכשיו זה שכשהגעתם, ופגשת שם את הרופא שניהל את המהלך, הוא שאל אותך, איך את מרגישה? כן. אני מדייקת? אני לא במה זוכרת. את מאמינה? במה זה את היה מאמינה? מדהים. שאל איך את מרגישה. סיפרתי את זה לרופאים הישראלים, שחלק זה היה, זו הייתה חוויה מדהימה, כי זה היה בהערכה, אם אנחנו מתאימים להשתלה. והרופא המטפל, שבאמת גם עכשיו כותב על החוויות האלה, וביקש רשות לספר את הסיפור של המפגש שלה איתנו ועם רות. אז זו הייתה פעם ראשונה שבאמת רופא, שקשור בפנימיות, זאת אומרת רופא ריאות, שמטפל בילדים אחרי השתלה, וכל התהליך המאוד מאוד פיזיולוגי, ישב לשיחה בלי הניירות של כל הדברים שצריך לעשות מבחינה רפואית. ואמר, ועכשיו אני רוצה לשמוע, מה שלומך? במה את מאמינה? מה נותן לך כוח? ואני פשוט הייתי עמומה, ובתחילה הסתכלתי עליו ככה, אם זה הקדמה למשהו. הוא אמר, לא, I really want to hear you. וזה היה חלק מגם הערכה, האם יש לי כוחות, האם אנחנו יכולים לעשות את זה, כי באתי לבד. אחרי כן המשפחה הצטרפה, אבל זה היה מין משהו כזה של מי אתם. אבל לא רק מי אתם מבחינה הזאת שהייתם צריכים לגייס כסף, כי באותם ימים לא היה את הביטוח ולא היה קופת חולים, כאילו כל הדבר היה הרבה יותר מסובך. אבל זה היה בעצם לראות אם כל ההוויה שלך נמצאת כאן והיא לטובת הדבר הזה. את מאמינה שזה יצליח? ואז הוא אמר שבאמת אם אין את החוויה הזאת הפנימית שאת מגויסת לטובת זה, אז יש מעט סיכוי שזה יצליח. וזה ריגש אותי מאוד, זה העלה לי ככה אחרי כן את כל המחשבות האלה של וואו, כזאת רפואה צריך, שרופא ישאל כאלה שאלות, שבאינטייק זה יהיה, תספר לי מי אתה. ולא רק מה הסטורציה ומה תפקודי ריאה שלך. זה באמת מאוד מאוד מרגש, וזה אחרי 8 שנים ומשהו, שלא שאלו אותך את השאלה הזאת, את השאלות האלה, אף פעם. כן. וביקרת הרבה בבתי חולים ובקופות חולים. כן. בקליניקות שונות. כן. כן. הייתה רפואה מאוד טובה, אנשים היו מאוד קרובים ומסורים, אבל יש עכשיו זה השתפר, אני יכולה להגיד, אני חושבת, עדיין יש עוד דרך לעשות במערכת הבריאות פה בישראל, אבל יש את הציניות והקשיחות והמעשיות, ואנחנו פה בשביל לטפל באיבר הפגוע, והוא במקרה גר בגוף של אדם, אז אני אומרת, הרופאים שלנו היו מעולים ומדהימים, ובאמת מאוד מאוד מסורים, אבל התפיסה הכללית היא שאנחנו מדברים על גוף, וכל מה שקשור למסביב, לרוח האדם, זה מין מותרות, או דברים לאנשים רגשניים, או מין משהו שמרימים עליו גבה. אז עכשיו כבר מבינים, באמת העולם השתנה מאז לפני 30 שנה, אבל יש עוד דרך לעשות בפיצולים האלה. אנשים צריכים כנראה בשביל הגנה לעשות איזשהו פיצול, אז פה אני לא אכניס את הרגש, ואני לא אכניס את השפה של הרוח שלי כאדם לתוך המערכת, כי אז גם אנחנו אותו דבר, הרופאה והמטופלת, וגם זה מפחיד, זה מאיים. את בעצם הצלחת בכל השנים האלה לראות את הדברים גם מנקודת המבט של המטפלים, של המטפלות. כלומר, את האמא בסיטואציה, כמו שתיארת קודם, את אמא לביאה, זה היה מאוד ברור, את ממוקדת במאמץ להיטיב עם רות, ובתוך כל זה, את מבינה בחושים שלך, שהרופאים נמצאים בסיטואציות מאוד מאוד קשות, מפעילים מנגנונים שונים של ריחוק או הישמרות, כדי לתפקד במערכת שגם
מקשה עליהם בכל מיני היבטים לפעמים טכניים, לא רק רגשיים, ושחסר במערכת משהו שאת השפה הזו שדיברת עליה קודם, של מודעות רגשית, של להסתכל ישירות בעיניים של הסבל, זו גם שפה שהם צריכים אותה יותר. נכון, נכון. זה, במובן מסוים אני חושבת שזה החזיק אותי בחיים, יכולת ההתבוננות שלי. כל הזמן הרגשתי לומדת. כתבתי לעצמי מה עובר עליי, מה אני רואה שאלות שרות שואלת ושעובר עליה, שהאחים שלה, שהמשפחה מסתכלת עליהם ואנחנו עוברים אותם, ומה עובר על האנשים שמטפלים בנו. זאת אומרת, זה היה מין כזה להיות, זה באמת מה שהציל אותי, זה מדי פעם לצאת ככה מין ממעוף הציפור, להסתכל על הכל, להגיד מה אני לומדת כאן, מה קורה פה, באיזה שפה אנשים מדברים, מה הוא רוצה ממני כשהוא שואל את השאלה הזאת, למה היא עכשיו אחיות שמקסימות, אבל שפתאום עברו לחדר אחר. וזה היה כמו שם קוד, שהייתי יודעת שכשמגיעים לאנטיביוטיקה הזאת, אז יש אחיות שקשה להם מדי, כי זה היה מין אמירה של וואו, הגיעו למרופנים, הגיעו כבר לחדר ששמים בו את הילדים היותר חולים, ואז מי נכנס ומי לא. וזה היה להרגיש את הפחד, ולהרגיש את האחירות שבתוכי, כאילו מפחדים ממני. את מייצגת את השד, את מייצגת את האיום הכי גדול. כן, ואז כן, הייתה בי חמלה מאוד מאוד גדולה. זאת אומרת, היה משהו כזה, וואי, איך היא הולכת הביתה, ומה היא אומרת בבית, או על מה היא חושבת. וגם היה מאותו כיוון, כאילו גם וגם, גם היה לי כעס וקנאה. הם יכולים לעשות פרוצדורה, ואני זוכרת, כאלה אירועים אני לא נתתי, כאילו באמת הייתי בכל מקום, אז הייתי כשעשו מונכוסקופיה, והייתי כשעשו ניקור, וכל, זה היה שגם כי ידענו, היו זמנים שאי אפשר היה להרדים את רות, אז זה מה שהיה מרגיע אותה, שאני מחזיקה את היד, ואני מסבירה לה מה עושים, ועשו את הכל מאוד מאוד ברגישות, ומאוד באמת בקשב אליה, אבל זה נורמלי, כשהם רוחצים ידיים, או כשהם מתארגנים, אומרים, אז לאיזה קונצרט אתם הולכים הערב, או מה הטיול שבת שאנחנו נעשה, וניפגש לטיול אופניים. אני הייתי יושבת שם ומרגישה את הפער של וואו, אנחנו בבית סוהר, והם מטיילים, הם עצמאים, הם חופשיים, ואמרתי לעצמי, בסדר, זאת המציאות, אין כאן אף אחד רע או טוב, אבל הפער היה כל כך חזק, קינטי. ואז שאלתי את עצמי גם איך הם מתמודדים עם הפער, מה הם עושים עם זה. אז זה הביא אותי להרבה מחשבות, איך צריך ללמד רפואה וסיעוד, איך צריך ליצור עבורה מרחבים, כדי שהם יוכלו לאבד את מה שהם עוברים. אני רוצה להגיד על זה שני דברים. אחד, אנחנו מכירות את זה שמחלקים את התגובות של בני אדם למצבים שונים, למצבי סכנה נגיד, שיש את ה-fight, flight, freeze. אבל יש צורה רביעית, זה ה-care. זה רגע בדיוק מה שאת עשית, שלהיות ככה זה ממבט על, נגיד עלית לקומה השנייה, אבל בתוך הקומה השנייה שלך, את לא ראית רק את האחים והאחיות של רות, או את עצמך, את ראית את האחיות, את הרופאות, אולי את המבקרים. נכון. זו עמדה אנושית מפוארת בעיניי. אבל כאן יש עוד משהו, כי המשכת במעלית של הקומות, כי את המחשבות האלה שהיו לך בזמן אמת, לימים תרגמת למעשה. כן. רות הלכה לעולמה ב-1997? כן, ינואר, כן. ינואר. ובעצם עשור לאחר מכן, הקמת עמותה בשם חברות, במשפט, איך את מתארת
מה מטרת העמותה? מטרת העמותה לייצר רפואה שלמה, במלוא מובן המילה, ולאפשר חברה בריאה וחומלת בישראל, כזאת שנותנת מקום לשבר ולבריאות, לכוח ולחולשה. אז באמת רפואה שלמה במלוא מובן המילה, זה אומר שגם המטופלים וגם המטפלים זכאים וראויים לזמן נשמה, לטיפוח היכולות שלהם הרוחניות רגשיות. ולכן השפה הזאת היא צריכה להיכנס לתוך מערכת הרפואה, ולאפשר לאנשים להתחבר לכוח ולרוח שבתוכם, גם כשהם מתמודדים עם משברים קשים, עם מחלות קשות, ואותו דבר גם, זאת אומרת, ודבר הפוך, או מצטלב, זה בחברה, שהחברה שלנו רגילה לחיות, שהבריאים והשלמים והיפים והגבוהים הולכים ברחוב, ואת כל המחלות והשברים והפחדים אנחנו מסתירים. אז שבחברה יהיה שפה, יהיה דיבור על השבר והחולי, ולא נצטרך להציג כל כך, להתאמץ, לעשות את הפיצול הזה. אז לאפשר את השלם הזה. את יודעת, הרבה פעמים אני אומרת שאחת המטרות של הפודקאסט היא למוסס את הדיכוטומיה בין הבריאים והחולים, המטופלים והמטפלים. ואני בטוחה שהלימוד במחיצתך, החברות איתך, מעבר לעמותת חברות, היא מזינה את התפיסה הזו. אולי אני אגיד רגע על ההיכרות שלנו משהו, כן. שזה היה כשהייתי עמיתה בבית ספר מנדל למנהיגות חינוכית, והתארחת באיזה מפגש ערב באחד הקורסים, ואני פשוט הרגשתי הערה, היה לי, אני יודעת, ויכוח, שיחה עם אחד העמיתים, שהייתי בקבוצה, והוא די אמר, נוסחת החיים שלי, היא שאם יש תהום, אני עוקף. ואני אמרתי, נוסחת החיים שלי, שאם יש תהום, אני מישירה מבט לתהום. ובת, ופתאום היה הקשר לנוסחה הזאת, שבעצם גדלה בתוכי. וזהו, ותמיד אני אומרת ככה בצחוק, שמאז אני צמודה לך לוריד. ואני גם. אבל כן, זה משהו שאולי נשמע שיש בו איזו סתירה. איך זה יכול להיות? הרי ההתבוננות בתהום מביאה איתה סכנות, אולי דכדוך. אנחנו מקליטות את הפרק כשאנחנו עמוק עמוק בתוך מלחמה, בתוך אובדן, בתוך טראומה, גם חברתית וגם אישית, בתוך פציעה מתמשכת, בתוך כל כך הרבה משפחות שהאסון או האסונות שמקיפים אותנו עברו דרכן. זו חברה שכבר לא יכולה להרשות לעצמה לשים בחצר האחורית את החלקאים והנדכאים והפצועים והפוסט-טראומטיים. אין חצר אחורית. נכון. והנחיצות של התפיסה שאצלך נולדה לפני שנים, היא רק עולה בעצם. היא רק עולה, היא רק גוברת. ועכשיו אנחנו עדיין בתוך המלחמה, אבל גם, והלוואי שכבר הכל יסתיים, שחטופים יחזרו והמלחמה תסתיים, והמפונים יחזרו לבתיהם בבטחה, אוקיי. אבל גם כשהחזון הזה, שכרגע הוא באמת בגדר חזון בלבד, אבל גם כשהוא יתגשם, כשהוא יתממש, אחר כך עוד צפויה לנו תקופה ממושכת של שיקום ואיחוי והצפת הרגשות האפלים, הקשים, של המקומות הסדוקים שבתוכנו. השפה הזו שאת איתרת, פיתחת, מקדמת, היא באמת לחם חוק, היא צורך השעה, גם ברמת הפרט וגם ברמה חברתית, היא ממש יסוד כל כך חיוני עבורנו. אני רוצה להקריא קטע מתוך היומן של רות,
וואו. ואני אגיד שהוא גם נגיש באתר של העמותה. נכון. קטעים מתוכו. מה שמהדהד לי עכשיו בתוך השיחה שלנו, זה קטע את היית איתה בבית החולים, ופגשתן אימא של אחד הילדים המאושפזים במחלקה, שהיא מספרת על מות בעלה. והיא מספרת כנראה בצורה מאוד מאוד מפורטת, מאוד כזה מוחשית. והיא הולכת, היא עוזבת, ואתן נשארות שתיכן, ואת ברגישותך ובאופן שלא משאיר דברים מתחת לשולחן, את שואלת את רות איך היא מרגישה אחרי שהיא שמעה את הסיפור. בעצם אתן בסיטואציה של מצב קשה מאוד, והנה היא נפגשה עם סיפור של מוות. ואחרי שאת שואלת אותה, רות כותבת, התחלתי לבכות ולא הפסקתי. ואז אמא אמרה לי שיש אנשים ששומעים את הסיפור שלי ובוכים. כי לכל אחד יש משהו קשה שהוא צריך להתמודד איתו, כי זה החיים שלנו. הם מלחמה אחת גדולה, שאנחנו צריכים להתגבר על זה ולהתמודד עם זה, או הרבה מלחמות קטנות שצריכים להתגבר עליהן ולהתמודד איתן. אחר כך היא בעצם משתפת בתובנות, בדברים שהיא למדה. אחד מהם הוא, למדתי שאם אני ביום שאני רוצה לבכות, ואני מרגישה שאני צריכה לבכות, ויהיה לי יום בוכה, אז בסדר. אני אבכה ואבכה עד שאני ארגע. ואם אני ביום שאני עייפה, אז גם זה בסדר. נכון. הטקסט עוד לא נגמר, אני פשוט ברגע בוכה. אני אנוח עד שיהיה לי כוח. ומה שזה מלמד אותי, שאני לא צריכה לברוח מהצרה שיש לי, אלא לנסות לפתור אותה באיזושהי דרך, וזה בינתיים רק חלק ממה שאני יודעת על החיים ואיך שחיים אותם. וואו, כן, זאת רות, מורה שלנו. רות יש בתורה. וכן, היינו הרבה מדברות על היום הבוכה. ועל הרשות, ממש על הרשות. הפנימית. כן, הרשות הפנימית הזאת היא לקבל את מה שעולה בתוכנו, ולכן לשאול את עצמי קודם, מה אני מרגישה? מה אני מרגישה בגוף ובלב, ומה המחשבה שלי, ואז למה אני זקוקה ברגע זה. וככה נוצרת שפה שהיא מחוברת, שהיא לא מנותקת, שהיא לא משהו עכשיו אני רוקדת כי אני ברחתי מזה, אלא לא, אני רוקדת כי אני שאלתי את עצמי למה אני זקוקה, אז אני ארקוד כי אני עצובה, כי אני מפחדת, כי אני בוכה. ואני חושבת שזה מה שכל כך אהבתי ואני אוהבת במפגש עם אנשים אמיתיים, שאנחנו יכולים לשבת בתוך הבור הכי חשוך שיכול להיות, אבל השיחה היא אמיתית, כמו עכשיו. זאת אומרת, הבכי נמצא, השבר קיים, אז אנחנו לא עוקפים אותו, לא מספרים כאילו. ממש. אלא מחזיקים אותו. ויש כאן משהו שבעצם בקטע הזה רות אומרת, אני לומדת לחיות כל הזמן. כן. כלומר, בתוך סיטואציה של כאילו אימת החידלון, ומה יצליח, מה לא יצליח, אבל היא כל הזמן לומדת לחיות. כן. וזה מעניין, כי יש כאן שילוב כזה בין ללמוד לחיות וללמוד למות. ממש כך, ממש כך. ואני אומרת תמיד שהיא לימדה אותי שאפשר למות בריא. זאת אומרת שבריא במובן הזה של חיבור לחיות, של חיבור לאנושיות, של חיבור לאינסוף שנמצא בתוכנו. ושלא נגיד, בעצם זה מין מחשבה כזאת שעולה לנו, טוב, אין מה לעשות, נגמרו לי החיים, או אני כבר לא יכולה, אני נכה, אני לא קשורה. והחוץ פנים הזה, זאת אומרת, ההדרה הזאת, כמו שדיברת עליה קודם, היא אשליה, היא משהו שהחברה סדרה, ומשהו שאנחנו לפעמים משתמשים בו באופן
לא מודע כדי מנגנונים כאלה. כן, ולכאורה לנוח, וכאן לא, להפך, את פה, את שייכת, את חיה, אז עד הרגע האחרון, ויש בזה משהו באמת מרומם נפש, לדעת שאפשר, שבאמת אפשר. יש לכם בחברות מרשמים לחיים. כן. נכון? אז חברות, את תיארת את המטרה הכללית שלה, אבל בעצם ערוצי הפעולה, כן. אפשר לומר כך, הם יחד עם המערכת הרפואית, עם סטודנטים לרפואה, עם רופאות ורופאים, עם בני משפחה של חולים, מתמודדים, ועם החולים עצמם, וגם קידום של ליווי רוחני. כן. ואת בעצם מייסדת של תוכנית הכשרה לליווי רוחני בשם רקמה, שמתקיימת בבית חולים שמיר אסף הרופא. כן. אז תתני קצת יותר, רזולוציה יותר כזה מוחשית של הדברים שאמרתי. כן, אז זה ממש כך במובן של שיש פרויקטים. יש את הליווי הרוחני האישי, שמגיעים למטופלים או לצוות בהוספיס ובאשפוז יום אונקולוגי, בצוות הפליאטיבי, במכון אונקולוגי, בבתי החולים הדסה, הר הצופים ועין כרם, בבית חולים זיו, באסף הרופא, בשיבא, במחלקה הפסיכיאטרית, ויש את השימוש במשאבי הרוח, שהן השפות האוניברסליות שלא קשורות, שהן לא רק מילוליות, ואז אנחנו מביאים מוזיקאים, אנחנו קוראים לזה מוזיקה רפואית, כי זה הדיוק הזה של להקשיב, לחבר את זה לעולם הרוח, ולהתייחס לזה באמת כאל עוד ערוץ ריפוי, שוב, לא במובן של curing, אבל במובן של healing, ושל היכולת לעזור לאדם, לספר מה הניגון שלו שהוא היה רוצה שיושמע, מהשיר שהוא אהב בילדותו, ועכשיו מתאים לו שיהיה. אנחנו עושים את זה בהוספיס ובפגייה, ובמחלקת שיקום היה, ועדיין בגריאטריה. ויש פרויקט סטודנטים שהוא מקסים, הוא התחיל עם סטודנטים בבצלאל, ככה חברות התחילה, דרך החיבור של האומנות כמשאב לאנשים בכל הגילאים, שהתחברו לכוח הבריאה שבהם. בריאה ובריאות. בדיוק. ומאז הקורונה בעצם הפסקנו עם בצלאל, ותוך כדי זה שנים קודם התחלנו עם סטודנטים לרפואה, רפואה וסיעוד ומקצועות הטיפול, קצת יש פיזיותרפיה וריפוי בעיסוק, והסטודנטים מגיעים למחלקות שונות ויוצרים קשר עם המטופלים, דרך חברות, זה לא טיפול וזה לא חינוך, ודרך משאבי האומנות, היצירה, המשחק נמצאים איתם, וזה ממש דבר שגם משפיע עליהם כרופאים, רופאות לעתיד, וגם יוצר רווחה יפהפייה בתוך המחלקה, במובן זה שבאמת בן אדם מתחבר לגרעין הבריא שבתוכו. וזה מתחבר לתוכנית מרשמים לחיים, שראיתי שמאוד, עכשיו לפני כן אני אגיד שבאמת חברות בפעולה שלנו, שהיא פועלת עם המטופלים ובני המשפחה, וגם עם הצוותים, עם אנשי טיפול ורפואה, דרך סדנאות, דרך מפגשים אישיים, דרך ריטריטים וסמינרים, וזה הכנס גם השנתי שיש לנו בקרוב. אז המחשבה היא איך אנשי טיפול ורפואה יקבלו כל הזמן הזנה, שזה לא משהו חד פעמי, ושזה לא גם יום כיף לבישול וטיפוף, אלא ממש מקום לחקירה והתבוננות פנימית, ולקבל חמלה עצמית, ולתרגל אותה, ממש לתת לשפת הרוח, להשיב חיים לתוך העבודה הטיפולית שלהם. זה מעניין, כי כשאנחנו בדרך כלל מזכירים את המילה רוחניות, אז יש כאלה שמדמיינים, איזה משהו כזה מאוד מנותק, מאוד מותרות, משהו שלא מדבר את היומיום, את המעשה, את הקושי. וכאן זה הפוך, זו רוחניות בשירות היומיום, הקושי והקונקרטי. זה משהו שמאוד מאוד מתועל לכאן ולעכשיו, לסיטואציות שאיתן אני מתמודדת.
שיש לה מופעים אקטיביים. ממש. ואני חושבת גם, אפרופו מה שאמרת ככה בסוגריים, מה זה לא? זה לא יום כיף עכשיו. כלומר, זה כיף, זה כן אבל מהנה, זה לא... כן, אבל זה לא יום כיף במובן של ניקח את כולם עכשיו ללונה פארק. נכון. ומילה שהזכרת שם היא תרגול. כן. וזה באמת, את יודעת, נראה לי שכולנו, מרביתנו באיזשהו שלב היינו באיזו סדנה במדבר, שלפעמים ביצירה הזו של איזה מרחב שהוא מנותק מהיום-יום, מהשגרה, ויש בו נוף יפה ולוח זמנים קצת אחר, יותר נינוח ונבטים, אז יש בזה משהו משקר בכף, שאני אומרת, וואלה, כן, בטח, ברור, עכשיו אני אחיה כך, ואז איפשהו בדרך חזרה מכביש 40, זה מתפוגג, כי באמת היום-יום לא נראה כך, והרבה פעמים מאתגר מאוד את ה-state of mind הזה, את משאלת הלב, להנכיח את הקבלה והחוויית חיים העגולה הזו וההרמונית. מאוד קשה לעשות את זה. ואת ומה שחברות מציעה במסגרות השונות שתיארת, זה באמת תרגול בתוך היום-יום הסואן, בתוך הלחצים, בתוך ההתנגדויות, בתוך המחשבות השונות במשפחה, מה הדרך הטיפולית הנכונה יותר. בתוך זה לתרגל את הקבלה והנוכחות והדיוק, ובאמת איזושהי חוויה שלמה שהיא לא במדבר. אני מדי פעם אסע למדבר להיות רגועה, או לא משנה לצפון להיות רגועה, אבל כשאני בתוך המסדרונות בהדסה עין כרם, שם זה כבר אטרף. אז התרגול הזה, אני חושבת, זה משהו מאוד מאוד חזק בעשייה של חברות, בתוכניות ההכשרה, שאי אפשר בלעדיו. ממש, ממש. רק ככה משתנים, ורק ככה באמת מטמיעים משהו שהוא באמת יוצר שינוי. זאת אומרת, כמו ללמוד סולמות לתרגל במוזיקה, כמו להתאמן בספורט, אז אין דרך אחרת, ויש משהו מתעתע באמת במחשבה של אם אני אקשט את החיים שלי, ואחת לכמה זמן אני אצא לאיזשהו, כמו שאת אומרת, הפוגה, אז אני אשתנה, ולא. אני חושבת שבמקור, באמת מזה באו הלכות, במובן הזה של ללכת בדרך כזאת שמכניסה את הרוח לתוך היום-יום. אחר כך, לצערנו, לפעמים אנשים נתקעו, וזה רק המעשה, בלי הרוח שבה. אבל במקור זה המחשבה של איך יוצרים עוגנים בתוך המציאות, ובאמת מתחייבים בהם. ואני יכולה להגיד שהשבוע ביקרתי קבוצה של סבים וסבתות שכולים, ששתי בוגרות שלי, של התוכנית שלנו, של רקמה, מנחות, וזה פשוט מדהים ומפעים, כי הסבים וסבתות בתוך השבר ובתוך הכאב הגדול שזה שכול עכשיו, של 7 באוקטובר, מקבלים בעדינות, שיעורי בית. כאילו איזה תרגול אתם יכולים לתרגל בקטן, אבל שמנכיח את זה שאני פעילה, שאני יוצרת, שאני חיה, ושאני לוקחת אחריות על החיים שלי. וזה פשוט מרגש כל כך לראות את זה. ואני יכולה להגיד על הקבוצה שאני יצרתי ככה איתם, לא עם הסבים סבתות, אלא בני משפחה שכולים, וקראנו לקבוצה שמיים. בעצם זה שהזמנתי אותם פעם יום להסתכל בשמיים, ולצלם את העננים שהם רואים, ושלחו בקבוצה את המבט, את מה שעלה. כבר זה היה ככה להנכיח איך אני יכולה מתוך, לא משנה אם אני עכשיו ביום בוכה, או ביום עייף, או ביום שמח, אני מביטה על השמיים, אני נזכרת, אני חלק ממשהו יותר גדול, ואני גם יש קבוצה שאכפת לה ממני. אז יש כאן תרגול ועוד תרגול בתוכו, וכך אנחנו בעצם לומדים ללכת צעד צעד, ולסמוך על התהליך, ולהבין שכרגע כואב, אבל אני הולכת עוד צעד ועוד צעד, ומהמקום הזה, גם כשמטופל, מתרגל, מטופלת, וגם כשהמטפל, האחות, האח, הסדנה שעשינו עכשיו, המפגש עם צבר, וזה לשבת בגן הבוטני, ולהסתכל על העלים, ולא רק כי זה משהו רומנטי, אלא להגיד, אוקיי, אז כל יום אני מתחייבת
לייצר משהו שמחבר אותי כעוגן. אני רוצה להזכיר שתי יצירות. לויסלבה שימבורסקה יש שיר שבו היא קצת כועסת שהאביב ממשיך לו. אצלה חורף, שערה, והאביב החצוף מוסיף להופיע כמנהגו. ואני חושבת על הלגיטימציה גם, כמו שאמרת, תיארת את הסצנה של קצת לקנא ברופאים, שמה הם מקשקשים עכשיו על ההליכה לקונצרט, כשאת נטועה עמוק במרחב חיים שונה לחלוטין. אז גם הלגיטימציה לחוש את הדיסוננס הזה, בין הלכות העולם, וזו סירקולציה כזו שפשוט ממשיכה מטבע הדברים, כאשר העולם הפנימי שותת דם, לצד היכולת רגע להסניף לתוכי את יפי הטבע, ואת השגרות האלה, ואת פריחת האביב. אז זה באמת התנועה הזו שהנפש עושה, ולתת מקום לקשת הרגשות. נכון. כשהבחירה אצלי. ודבר נוסף, זה מציג עכשיו, הסרט שאני אמליץ עליו, הוא נקרא ימים מושלמים. כן. ראית אותו כבר? לא, עוד לא ראיתי את הפרומו, ואני... אין לך ברירה. כן, אני יודעת. אני לא אניח לך לא לצפות בו, אבל אני גם מזמינה את המאזינות והמאזינים. סרט יפני על אדם שתפקידו לנקות חדרי שירותים בטוקיו. כשזה עניין שלם, חדרי השירותים בטוקיו. זה ממש איזה מפעל אדריכלי, אומנותי, תרבותי, מאוד מאוד מיוחד. רואים את זה בסרט. אבל ההתמקדות היא בגיבור, ויש לו חיים מצד אחד מינימליסטיים מאוד, מצד שני עשירים עד בלי די, בלי סוף לעושר שמאפיין את חייו. כלומר, יש לו ממש שגרות קבועות בית המרחץ שהוא הולך אליו, מה הוא אוכל, איפה הוא אוכל, הדקות הראשונות של הבוקר, הכל מאוד מאוד קבוע. חלק מהדברים הקבועים, שעה קבועה ביום, שבה הוא יושב על ספסל בפארק, אוכל כל יום את אותו אוכל, מין כריך כזה לדעתי בארוחת הצהריים, ובדרך כלל יש עוד נערה שחוברת אליו, ומביט בשמיים. וואו. והדברים האלה, אני חושבת באמת, לחיות את הרוחניות, כשהיא מתורגמת למבט, למעשה, לפעולות קטנות, לצעדים מיניאטוריים, זאת איזושהי דרך להתמודד עם דברים שבאמת באמת הם גדולים מאיתנו. נכון. אבל אנחנו הם אולי מצליחים לחבר את עצמנו להתמודדויות רחבות ההיקף, דרך הפעולות הקטנות, דרך הצעדים הקטנים, והרוח הגבית, הרוחניות הגבית שמלווה אותנו. נכון, נכון. מאוד, אני כל כך מתחברת למה שאת אומרת, ובמיוחד לימים האלה. זאת אומרת, באמת הימים שבאמת מאז ה7 באוקטובר החוויה היא שאנחנו מדברים עליה המון, של השפה שנשברה, שהעולם נשבר. המקום של כשדבר כל כך גדול קורה, ואז לשאול את עצמי באמת איך אני אתחבר בקטן ובתנועה של ענווה עדינה למשהו עכשיו שיזכיר לי שיש אור בעולם, שיש טוב בעולם, שיש לי אפשרות להשפיע במשהו על החיים שלי לפחות, או להרבות טוב מסביב, בקטן. אני לא מצילה שום דבר, אני לא יעשה שינוי ענק, אבל התנועה הקטנה הזאת, ולכן באמת עוד הרבה יותר הקפדתי, כשעוד לא ידעתי כלום מה הולך להיות ומה נעשה, אבל שהרגעי בוקר שלי, באמת של הכוונה בבוקר, יהיו שאני יושבת בשקט, ויש לי את הפינה שלי שהיא ליד המרפסת, ולהסתכל
בעצים ובשמיים, ולהדליק נר, ולהגיד, אני כאן, הנני. ובאותו הנני לשאול, ובמה אני רוצה לברך או להתברך היום. ובסוף היום, על מה אני אומרת תודה. בקטן, זה יכול להיות באמת על הכדור תמרים ואגוזים שקדים שנתת לי עכשיו, שזה ענק. אבל באמת לזכור את זה, לזכור את הטעם, את התחושה, ואת המראה, ולתת תוקף לטוב הזה שנמצא. כי מאוד מהר אנחנו יכולים להיות שטופים ברוע, שטופים בפחד, שטופים בתגובתיות. והמקום שאנחנו יכולות להנכיח בחיים שלנו, זאת בחירה. זה ברווח הזה להכניס את הרוח ולבחור. לבחור בתגובה שלי, לבחור באפשרות, לבחור בחיים. וזה מקום שהוא שוב מחייב תרגול, ומחייב בעיניי חברות, זאת אומרת מחייב קהילה. שבחבורה נעשה את זה, כי זה אפשרי לבד, אבל זה כל כך יותר קשה, וזה גם חלק מההדדיות הזאת שפה, לא יודעת, בובר או לוינס, במובן הזה של אני אתה כאן הוא כל כך משמעותי, גם האחרות שעליה לוינס ידבר, אבל האחריות שיש לי בשבילו, אבל המקום הזה של אני יותר מעצמי, אם אני מחוברת לזולת ולאחרים, ואני נמצאת בנדיבות, ואני נמצאת בקבלה, זה מקום שאני מרגישה שאז בקטן אנחנו עושים את העולם טוב יותר, והאפשרות לעבור את הימים הכל כך קשים האלה, היא הופכת להיות לא רק נסבלת, אלא מגדלת. אני מרגישה שאני עכשיו בהתהוות. כמו שתיארתי את הרגעים, את הימים האלה עם רות בסוף, שמשהו נולד, שהיא נולדת לחיים אחרים, שאני נולדת לתפקיד או למהות אחרת, אז אנחנו כאן כחברה, הלוואי ונקשיב לדבר הזה שנולד עכשיו, כי העדינות והרכות והחמלה הזאת והנדיבות שנמצאת עכשיו בצורה מאוד חזקה בין בני אדם, אם נתרגל אותה, ואם נתחייב אליה, ואם נתמסר אליה, אנחנו נשתנה לטוב, לא רק לשבר ולטראומה ולכעס ולצעקה, אלא אנחנו יכולים להתהוות עכשיו לפרק החדש של החיים שלנו, בוודאי באופן אישי, והלוואי כחברה. הלוואי שנצליח לעשות את התרגום הזה. על מה את עוד עובדת בתוכך, רחל? רותי השנייה מ5 ילדים שילדתי, שיש לנו. ואני אגיד שהמקום של אחים במשפחה שמתמודדת עם משבר חיים, הוא מקום מאוד מאוד חשוב. עכשיו בשנים האחרונות אנחנו רואים במשרד הביטחון איך פתאום נותנים מקום לאחים ולאחיות ולחברות ולסבים וסבתות. זאת אומרת, פעם התייחסו רק להורים. אז אני עכשיו, אמא של רות, מדברת על החוויה הזאת של אובדן של ילד או מחלה של ילד. ויש השפעה כל כך עמוקה ומשנת חיים על כל קרובי המשפחה. ופה אני יכולה להגיד בכאב נוראי על זה שהייתי אימא הכי טובה מצד אחד שיכולתי להיות. ומצד שני לא, כאילו הילדים שלי שילמו מחיר. מה זה להיות אחות או ילדה בבית שאימא לא נמצאת כי היא בבית חולים, כי היא נסעה לארצות הברית כדי להציל חיים, כי היא בוכה ואבלה ובדיכאון, כי האחות מתה, אז מה קורה לי? אז אני חשובה, איפה זה שם אותי? איך אני מתמקמת כאחות בבית שיש בו כל כך הרבה כאוס, במובן הזה שאנשים נכנסים ומתנדבים והולכים ובאים, זאת אומרת, מה זה לגדול בתור אחות בבית כזה? זה שריטות לכל החיים, וזה דורש החזקה,
וזה דורש תשומת לב, ופה הידיעה הזאת שהם גדלו עם פחד, שהם גדלו עם פחות. מצד שני כן גדלו עם הרבה, ואני זוכרת, וזה היה לי הכי חשוב, ולא עבדתי בעבודות אחרות, וזה מה הייתי אימא. כל החיים המקצועיים שלי, היציאה שלי לעולם התחילה בגיל 40, כאילו אחרי שרות נפטרה, ואז יצאתי לעולם. אבל גם זה, לצאת לעולם, ויש אחים, ויש ילדים, ואז איפה אני? אז יש אפילו תמונות, שאני מסתכלת פיזיות, תמונות באלבום, שאני רואה אותם ואני מצטמררת, כי אני זוכרת את הצער, את הכאב, את המקום הכל כך, כל כך אבוד שהיינו בו. את רואה את זה במבטים, במבע העיניים? כן, וזה... אז אני אומרת לעצמי, כשאני רוצה לקבל אותי ולחמול עליי, אז אני אומרת שעשיתי הכי טוב שיכולתי בנתונים הקיימים האלה. אבל יש גם את הקול הביקורתי והשופט שלי שאומר, יכולתי יותר, או אפילו לא יכולתי יותר. אני לא חושבת שזה בעצם, אני חושבת שזה כל כך, כל כך עצוב לי שהם חוו את זה. וכל כך, כל כך עצוב לי שזה ממשיך להפעיל, כי זה מין משהו שקיים, זה כמו DNA המתהווה שנוצר בתוך החיים. וזה חלק מאיתנו. ואז גם מתחלקים תפקידים. יש מי שאני הופכת להיות, הקמתי את חברות, אני מדברת על הדברים, אז זה כאילו, את, בסיפור הזה עם המוות וזה, אנחנו, עזבי אותנו מזה. Okay. ואז נוצרת בדידות מאוד גדולה. ואז יכול להיות קרע כזה של כל אחד מתמודד אחרת לגמרי. וזה דבר שבאמת, באמת היה לי מאוד חשוב בשנים שעבדתי בגן השיקומי עם משפחות של ילדים עם צרכים מיוחדים. לעזור, להבין שכל בן משפחה מתמודד אחרת עם השבר, עם האובדן, עם המחלה, ולתת מקום ולתת רשות. איך מחזיקים את השלם החדש, זה משהו שהוא אומנות בפני עצמה, וזה לא תמיד מצליח, במובן הקונקרטי אפילו של אז להיפרד בתור זוג, או להיות, לתת נפרדות לכל ילד או לכל חבר משפחה. לאפשר דרכי התמודדות שונות. כן, כן. ואז שוב, אני מרגישה שזה, גם ההבנה היא שזה תהליך נמשך לכל החיים. פשוט לכל החיים. ריצת מרתון. כן. זה לא שנעשה את התהליך הזה, נשוחח כמה שיחות נפש, והנה אנחנו במקום אחר, זה לא ככה. זה פשוט לכל החיים. ושם להגיד, אוקיי, במה אני עכשיו, באיזה פרק אני, או מה אני לומדת כעת, או למה אנחנו זקוקים. ויש, שוב, אני מנסה לגייס בתוכי את המבט ממעוף הציפור, כדי להגיד, העולם היה לפניי, הוא יהיה גם אחריי, אני אנסה לעשות הכי טוב במה שאני יכולה כרגע, אבל it's not all about me, כאילו זה לא, אני לא צריכה לתקן הכל ולעשות, ויש פציעה, שהתפילה שלי, התקווה שלי זה שזה לא, שכל דור מתקן תיקון טוב, שמתאים לעצמו. יש איזו התאחות בין-דורית כזאת. כן, שלא תהיה רק העברה בין-דורית של הפצע, אלא גם ההבנה הזאת של התיקון הזה. יש אצלנו אפילו את הבחירות האלה לגור יותר רחוק, ולא להיות קשורים. מבין ילדייך. כן. אז להגיד, אני לא רוצה להיות כל הזמן בלוז של הזכרות. אני צריכה לנשום ולקבל ולהבין שיש מי שנמצא מעבר לים, אבל יש מי שנמצא ברחוב ממש לידך. כן. אז זה גם משהו שכן, לקבל את השונות הזו. בדיוק, ולדעת להתנהל בתוכה ולא לשפוט. זאת אומרת, להקשיב לאשמה או לרחמים העצמיים ולהגיד, אוקיי, איפה זה משרת אותי ואני צריכה כאן עזרה בשביל לא ליפול למקומות האלה, ואיפה אני מקבלת ומבינה ומצטערת
נושאת את הצער הזה. כן. קצת התייחסת למקום שממנו את שואבת את מקורות הרוח שלך, ואת היכולת להיטען ברוחניות הזו שדיברנו עליה קודם, ובכוחות לפעול, להמשיך, להיות את, לצד כל הדברים שפוקדים את חייך. ציינת את האופן שבו את פותחת יום ומסיימת יום, ואת הלימוד ואת ההסתייעות באנשים אחרים, ואת החבורות, את הפן הקהילתי. יש עוד משהו שעוזר לך או שומר עלייך? אני אגיד המוזיקה. זה יכול להיות המיסה של באך, וזה יכול להיות עידן רייכל וניגונים. בתוך זה אני אגיד שקבלת שבת מאוד משמעותית לי. והים, הים נותן לי כוח. בימים קשים, כשהיה אובדן אחר, זה היה משהו שכל לילה הייתי צריכה ללכת לים, ואני ירושלמית, זה לא זה משהו שיכולתי לעשות, זה לא היה ללכת מהרחוב ליד אל שפת הים, אבל ממש ידעתי שאני צריכה לשבת ליד, להרגיש את הדופק של העולם. ואני חושבת שבאמת להיות בתפילה, זו חוויה מאוד עמוקה שאני מקדישה לה הרבה זמן ביום. זאת אומרת, יש זמן שאני לא אקשיב לפודקאסט ולא אשמע מוזיקה, אלא יהיה בתפילה. אני מנסה להיות, ואני תפילה. זאת אומרת, זה כמו לשני הכיוונים האלה, שזה גם להיות התפילה וגם כמו הזמנה לאברהם והיה ברכה. אז כאילו להיות הברכה, להיות התפילה, זה הרבה התרגול של הנשימה. פשוט לנשום ולהיות תפילה, לנשום ולהיות ברכה. ואז אני מתחברת באמת לדבר הזה שנותן כוח. איזה נס יש בחיים שלך, רחל? שהילדים שלי הורים. אז זה מין, עם כל מה שאמרתי קודם על הפציעה והסריטה והכאב, אבל לראות את הבנות שלי מחזיקות ילד, את הבן שלי מחזיק את הבן שלו, זה פשוט נס שלא ידעתי שאני אזכה לראות. אז זה מאוד מאוד מרגש אותי, מפעים אותי, מחזק אותי. אני אומרת עליו תודה כל יום. לאיזה נס את עוד מייחלת? שתהיה יותר רכות בעולם שלי, בעולם שלנו בישראל, במשפחה שלי, שיהיה יותר רכות, יותר עדינות, יותר קבלה. שהחברות תמשיך אחריי. זאת אומרת שהדבר הזה, המהלך הזה של חיבורים מרפאים, של רפואה נדיבה, של חברה בריאה, ימשיכו. אני חושבת שחשוב להגיד בהקשר הזה, את מתארת את זה כנס, ואני מאוד מאוד מבינה שזה ימשיך אחרייך, אבל באמת צריך אולי להדגיש את זה, שזה לא יישמע צנוע. זה מפעל חיים. ואת ממש מחוללת שינוי, שרואים אותו בבתי חולים, רואים אותו בשפה הזו שמחלחלת. אני זוכרת את השנים הראשונות של כנס חברות. לעומת השנים האחרונות, יש קהילה ענפה, באיזשהו שלב ההרשמה נסגרת כבר, כן. אין, זה באמת מהלך כל כך מרשים ורב תהודה, שאת יודעת, הוא מטביע חותם, ואני שותפה לנס הזה, אבל אני רק רוצה להגיד, הוא משמיע קולות של עומד להתממש. כן. מתוך מה שאת מצליחה לחולל. אני אגיד לך ככה שגם כשתיארת את המנגנונים שמזינים אותך בכוח וברוח, הם כמעט אחד לאחד המנגנונים שלי, מאוד מאוד מזדהה, מאוד רואה את זה, לא יודעת אם אי פעם התעכבנו לדבר על זה, אבל ממש ממש תחנות דומות כאלה. וזה מרגש אותי מאוד לשמוע את זה מתוך חייך, מתוך העמדה הקיומית שלך.
חשוב לי לומר כמה אני באמת מוקירה את העובדה שהכרתי אותך. אני זוכה לחלוק איתך גרעין זהותי שיש לו השתמעויות אישיות, משפחתיות, חברתיות, וגם אפילו אני אעז לומר מנהיגותיות. כי את בעצם מנהיגה. וואו, תודה. איזה זכות לשמוע אותך. איזה זכות לשמוע אותך, והדמעות שנהיו לי על ההדהוד הזה, זה מין, זה להאמין. אני חושבת שלא, זה באמת לא הלכתי בדרך של, אוקיי, למדתי ניהול מלכרים, ואמרתי שאני באיזושהי תוכנית מנהיגות, והכל התחיל לי מאוחר, אני לא יכולה להתקבל לתוכניות, כי אני זקנה מדי, כל מיני דברים כאלה שהכל בדילי, ומצד שני, ממש בזמן, ממש בדבר שאני מאושרת, שאני זוכה לעשות את מה שאני מאמינה בו, את מה שאני מרגישה שהוא ייעוד שלי. וכמו שחיפשתי פסיכולוגית או מדריכה שלא תפחד כשאני אדבר על המוות ולא תברח, ואז אמרתי, בעצם אני צריכה להמציא את זה. אז אני מרגישה שאנחנו שותפות כל כך למהלך הזה. זה ממש זכות ללכת ביחד בדרך הזאת. תודה רבה, רחל. וואי, תודה לך. תודה גדולה לרחל אתון. תודה לצחי אשר, שאחראי על הסאונד ובאופן כללי על האהבה בחיי. תודה לכם ולכן על העקביות, על הליווי, על התגובות שאני מקבלת. תודה רבה. מי רוצה נס נמצא בכל אפליקציות הפודקאסטים, ספוטיפיי, אייטיונס, גוגל פודקאסט או כל אפליקציה אחרת. אפשר למצוא את כל הפרקים גם באתר שלי, taliasher.com, ולעקוב אחריי בפייסבוק. כדי להתארח בפודקאסט, להגיב או להמליץ על מישהו אחר, שילחו לי הודעה באתר. ועד הפעם הבאה, שיהיה לכם ולכן כמה שיותר נס.